מה הקשר בין בינה מלאכותית לביאת המשיח? הרבה מדברים על בינה מלאכותית, איזה נפלאות, איזה דברים. אתה יכול לשים לינק להרצאה, תוך כמה דקות הוא אומר לך בדיוק מה ההרצאה, אז איזה נושאים. אתה יכול לקבל את זה ב1,000 מילה, אתה יכול לקבל את זה ב200 מילה, ב50, ממש מדהים. והכל כתוב, כמו שאמרנו, בפרשת השבוע. פרשת השבוע שלנו, פרשת בחוקותיי, התורה מדברת על פרסים שהקדוש ברוך הוא הולך לתת על קיום מצוות. מי שהולך בדרך של הקדוש ברוך הוא, וכל יהודי מלא מצוות כרימון, אין לך יהודי אחד, אפילו פושע ישראל, שהוא לא מלא מצוות כרימון, תמיד צריכים להוסיף עוד יותר, ולהוסיף, לקבל על עצמנו החלטות, בפרט שנמצאים בהזכרה, אנחנו צריכים להוסיף ולקבל החלטות, לעלות, לשדרג את עצמנו יותר לפני חג השבועות. אבל הולך להיות פרסים. איזה פרסים? נקרא את זה בתחילת הפרשה, פרשת בחוקותיי, פרק ח"ו, פסוק ג'. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו. הולך לתת לכם, שיהיה לכם פרנסה כמו שצריך. זה עדיין רגיל, בשגרה. פתאום הוא אומר, הלאה, הוא עולה שלב. וישיג לכם דיש את בציר, ובציר ישיג את זרע. ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח בארצכם. השיג לכם דיש את בציר. אדם הולך לדוש, לזרוע ולדוש, ולהכין את הקרקע שלו שהיא תצמיח, עוד לפני שהוא מסיים את הערוגה, לפני שהוא מסיים את השורה, כבר מתחיל לצמוח לו בצד השני. מעניין מאוד. יש כמה מדרשים שמדברים, מדובר על העתיד לבוא. אמנם אם בחוקותיי תלכו, מדבר בהתחלה, בפסוק הראשון מדבר על עכשיו שבן אדם מקיים מצוות, אז הוא יהיה לו גם פרנסה. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו שתהיה לו פרנסה כמו שצריך. אבל הפסוק הבא כבר מדבר על ימות המשיח. מה הולך להיות בימות המשיח? הולך להיות דברים נפלאים ביותר. א', באותו יום שבן אדם זורע, הוא גם קוצר. אין תהליכים, אין שלבים. כן? זה לא משרדי ממשלה, אין פרוצדורה. אתה בא לעשות דרכון, באותו יום אתה מקבל את הדרכון. אבל זה ניחא. באותו יום שאתה שתיל באדמה, אתה כבר זוכה לאכול מהפירות שלה. דבר שני כתוב, שהם גם יהיו גבוהים מאוד. השתילים, מה שיצמח בסופו של דבר, יהיה מאוד גבוה. עתידה חיטה שתתאמר כדקל, נכון רבי יעקב? היא תהיה לגובה גדול, גם אם אתה גר בקומה חמישית, אתה לא צריך לרדת למטה, היא תעלה עד המרפסת שלך. תוכל לקחת את החיטה. הבעיה אבל תהיה שהחיטה, אתה לא יכול לאכול חיטה ככה. אתה צריך שהיא תהיה תכונה. צריך 4 שלבים בחיטה. כדי שהיא תהיה לחם, אתה צריך 4 שלבים. קודם כל אתה צריך לזרוע, זה הדבר הראשון כמובן. הדבר השני, אתה צריך לטחון, אחרי שהחיטה כבר מוכנה, לקצור ולטחון. אחרי זה אתה צריך ללוש, את אותו קמח, אתה צריך ללוש אותו, ואחרי זה אתה צריך גם לאפות אותו. לעתיד לבוא, אתה יכול לגשת לעץ, לגשת לזה, לקחת לחם מוכן. ואני רוצה להגיד לכם, זה יהיה הרבה יותר טעים ממה שאנחנו אוכלים היום. הולך להיות חלות, חבל על הזמן, סוף הדרך. הכל יכול להיות. כן. לא רק לחמים, ולא רק דברים שרואים למאכל, עוד דבר. האדמה מצמיחה לנו גם סיבים של כותנה, שאיתם עושים בגדים. גם בזה יש תהליכים. אתה צריך לקחת את הסיבים האלה, ליצור מהם חוטים, אחרי זה לעשות שתי וערב, כן? שזה יהיה בד, ואחרי זה לתפור את זה, שזה יוצא לך בגד אופנתי, משהו מיוחד. לעתיד לבוא תוכל לקחת בגד אופנתי מהכותנה לאופנה. תוכל לקחת ביד את הבגד וללבוש. זה הולך להיות לעתיד לבוא. ביאת המשיח, יהיה מים בארץ. מים? מים. הכל יהיה. יהיה מים, יהיה הכל, והכל יהיה מוכן.
מה הרעיון פה בעצם שעומד מאחורי הסיפור הזה? ותכף אנחנו נראה איך זה מתקשר לרבי שמעון בר יוחאי. הרעיון הוא שהקדוש ברוך הוא אין סוף. וכל התוצרת שלו היא מושלמת, היא אין סופית. התוצרת של הקדוש ברוך הוא היא אין סופית. קבלן שצריך לבנות בניין חייב לעבור תהליכים, חוץ מיתרים, לעבור תהליכים של בנייה. הוא בונה קודם כל את היסודות, הוא בונה אחרי זה קומה ראשונה, בונה קומה שנייה, קומה שלישית, קומה רביעית, קומה חמישית, אחרי זה הוא צריך לעשות את הפינישים, אחרי זה הוא עושה פיתוח. הקדוש ברוך הוא בונה בניין, כמה זמן לוקח לו? באותו הזמן שהוא אומר כי הוא אמר ויהי, בונה בניין תוך שנייה, רק אמר מילה, כבר נהיה בניין, עם הכל, עם הפיתוח, עם הרהיטים, עם הכל. הקדוש ברוך הוא אינסופי, כל התוצרת שלו היא גם אינסופית. הוא ברא את העולם בצורה כזאת מושלמת, בלי תהליכים, בלי זמן, לא צריך לשהות זמן. אבל מה לעשות? שהגיע האדם הראשון, בחטא של האדם הראשון, בחטאים אחרי כן, הם השחיתו את העולם, הם הורידו את העולם ממה שהוא היה, והעולם היום נהיה במצב כזה שהכל לוקח זמן, הכל לוקח תהליך, פרוצדורה, לוקח זמן, אין מה לעשות. שלבים, צריך לעבור שלבים כל דבר עד שאנחנו רואים אותו. לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מחזיר את העולם למה שהיה קודם. זה היה קודם כבר. במילא הכל יהיה, באותו היום יהיה מוכן, יהיה מזומן, נוכל כבר לאכול ולטעום וליהנות מזה, נוכל כבר לברך על זה. זה הולך להיות ממש לעתיד לבוא. כל הסיפור של הבינה מלאכותית זה רק פרומיל של דוגמית שהקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו שהכל קיים בעולם. כתוב כולם בחוכמה עשית. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בחוכמה, אבל לא רק בחוכמה שהוא ברא, הוא גם שתל חוכמה. הוא הכניס חוכמה בכל דבר ודבר. וזה שאנשים מגלים כל מיני דברים, כל מיני פיתוחים של טכנולוגיות, שגילו את האור, שגילו פעם ראשונה את האור, שגילו את המנוע, שגילו את המטוס, שגילו את הטלפון, את הפלאפון, את התמונות, כל מה שקורה היום, זה הכל, הקדוש ברוך הוא ברא את הכל בעולם, ונתן זמן לאנשים לגלות את הדברים עם הזמן, עם התהליך של העולם כפי שהוא מתקדם. וזה לעתיד לבוא, הולך להיות בצורה מושלמת כמו שאמרנו, בלי תהליך ובלי שלבים. מה הרעיון בעצם שזה הולך להיות לעתיד לבוא? הגשמיות של העולם לא תסתיר על האין סוף של הקדוש ברוך הוא. הגשמיות עם הרוחניות תהיה מאוחדת. יש סיפור שמספרים על הרשב"י, שפעם אחת הגיעו אליו לבקש גשם, לא היה גשם, לא ירד גשם. מה עשה הרשב"י? אמר פסוק, אמר דברי תורה, ופתאום התחיל גשם. פתאום ירד גשם, וזה היה פלא מאוד גדול. אנחנו מכירים את הסיפור של חוני המעגל, מכירים חוני המעגל שהוא רצה להוריד גשם, הקדוש ברוך הוא הוריד לו גשם, וזה לקח זמן, שוב פעם, שלבים. בהתחלה ירד טיפות, הוא אמר, ריבונו של עולם, אני לא ביקשתי טיפות, אני מבקש גשם כמו שצריך. התחיל לרדת גשם בזעף, התחיל להרוס את הבתים. אמר, ריבונו של עולם, ביקשתי גשמי ברכה, עד שבסופו של דבר ירד לפי המינון שהיה צריך. אצל הרשב"י לא היה שום תהליך. איך שהוא אמר פסוק, ירד מיד גשם. כי הוא עצמו היה כלי לרוחניות. והוא, כשהוא אמר דברי תורה, מיד ירד. הוא רצה להראות שהעולם בעצם לא מהווה סתירה לקדוש ברוך הוא. העולם הוא כלי לרצון העליון ולשפע העליון. וברגע שהוא היה כל כך מחובר עד כדי כך שהוא לא הסתיר, הוא אמר דבר נפלא. שכל החיים שלו, שהוא היה פה בעולם הזה, שהוא היה מקושר כביכול בעולם הזה, הוא היה קשור לקדוש ברוך הוא. היה מאוחד עם הקדוש ברוך הוא. זה היה בדרגה רוחנית מאוד גבוהה. הגשמיות שלו לא הסתירה בכלל, כמו שאמרנו, לקדוש ברוך הוא. אז גם הברכה לא הסתירה לו. וכך הוא הראה את זה גם לעולם. זה מה שהולך להיות לעתיד לבוא, שאנחנו כולנו מחכים לביאת המשיח. העולם יגלה אלוקות. ואיך אנחנו יכולים אבל להחיש את זה? איך יכולים למהר את זה?
עם הגשמיות שלנו גם לא תסתיר על אלוקות. אני רוצה לספר לכם סיפור מעניין, סיפור מיוחד שהיה ברוסיה לא לפני הרבה מאוד שנים. זה היה בזמן של הגזרות, הקומוניסטים שלא נתנו לשמור על דת, והייתה משפחה שנולד להם בן למזל טוב, הוא הולך להיות ברית, זו הייתה שמחה מאוד גדולה, אבל האמא הייתה מאוד עצובה. מה קרה? אין מוהל. בעיירה הזאת אין מוהל, ובעיירה הסמוכה אין מוהל, ואין בכל העיירות אין מוהלים. והיא הייתה מאוד עצובה, היא רצתה להשיג, והיא ניסתה לחפש, וחיפשו, ושלחו שליחים. לא רק שלא היה מוהל, גם פחדו שאם ימצאו את המוהל, הוא לא ירצה להסתכן, להגיע ולמול את הילד, כי אוי ואבוי אם יתפסו אותו. למה הוא נסע? זה הקג"ב היה אז עם העיניים על כל אחד, לראות מה כל אחד הולך לעשות. והיה פחד גדול. בקיצור, ככה עובר שבוע, שבועיים, חודש וחודשיים, ולא נמצא מוהל. עד שנתיים אחרי, בסופו של דבר, שלחו שליחים למקום מאוד רחוק, ומצאו מוהל שהוא גם הסכים לבוא ולמול את הילד. איך שהיא מצאה את המוהל, האמא, היא כל כך שמחה, אמרה לו, אני מבקשת ממך, אני הולכת להכין סעודה, אני הולכת לעשות שזה יהיה שמחה גדולה ביותר, אני מבקשת ממך, תעשה זה מהר, ככל שיותר, תעשה זה מה שיותר מהר. אמר לה, בסדר. הגיע המוהל לעיירה, הוא הגיע לבית, עוד בקושי התאספו מעניין של אנשים לברית, והיא כל הזמן מאיצה במוהל, ואומרת לו, תעשה מהר, אני מבקשת ממך. הוא אומר לה, מה? זהו, הולכים, זהו, ביום הזה הוא הולך להיות מהול, הכל בסדר, מה את כל כך דואגת? אני רואה שאת כל כך מוטרדת, אין לך מנוחת הנפש, מה הסיפור? אז היא אומרת לו, לא, אני רוצה מהר שתעשה, אני רוצה שהילד כבר יהיה מהול, בקיצור, איך שהוא גומר את הברית מילה, האמא תופסת את התינוק שלה, הבן שלה תופסת ומנשקת אותו ומחבקת אותו, בצורה כזאת שעוד שנייה נשמה שלה פורחת. בזמן של הסעודה, שאלו את האמא, מה כל הסיפור הזה? מה היה הסיפור עם המוהל שאת מבקשת ממנו כל כך מהר? אז היא אומרת, אני רוצה לשתף אתכם במשהו, תשמעו טוב. כשהילד נולד, אני חששתי שלא נמצא מוהל, כמו שזה באמת היה. עוד יותר חששתי שיעבור זמן ואני אתרגל לזה, וחס וחלילה שהבן שלי לא יהיה מהול. אחרי שמחה כזאת שיש לנו כבר בן, ילד יהודי שממשיך את המסורת של אברהם, יצחק ויעקב, חס וחלילה שהבן שלי לא יהיה מהול, ואני חששתי ואני לא ידעתי מה אני עושה כדי להבטיח לעצמי שאני רוצה שהבן שלי יהיה מהול. מה עשיתי? היא אומרת, אני נדרתי נדר, שאני ידעתי שעם הנדר הזה אני לא אוכל להמשיך, אני לא אוכל לישון בלילות עד שאני אמצא את המוהל. עשיתי נדר שאני לא מנשקת את הילד, לא חס וחלילה בגלל שהוא לא בסדר, אלא בגללי, כדי שאני לא אנוח ולא אשקוט עד שאני אביא אותו בבריתו של אברהם אבינו עליו השלום. וככה עבר זמן, ואני רוצה לנשק אותו, אני רוצה לחבק אותו, אני מטפלת בו, אני עושה הכל. אבל אני החלטתי שאני לא מנשקת ולא מחבקת אותו עד שהוא לא יעבור ברית, כי ידעתי כי זה מה שיביא אותי בסופו של דבר לא לנוח עד שאני אמצא את המוהל. וכשמצאתי את המוהל סוף סוף, פתאום הגעגועים שלי באותו היום צפו לי, ורציתי כל כך לנשק אותו שאמרתי לו שיעשה את זה מהר. והנה הוא מהול, ואני תופסת אותו, ואני כל כך באהבה כל כך גדולה, שנתיים שאני לא זכיתי לנשק את הילד. הרעיון מהסיפור הזה הוא גדול מאוד. אנחנו יודעים בדרך כלל שבן אדם הוא לא יכול להמשיך את היום בלי ארוחת בוקר, בלי שתייה, יש כאלה בלי סיגריה, לא מסוגלים להמשיך. תגיד להם, אל תניח תפילין, אל תשתה את הקפה, או אל תאכל את ארוחת בוקר, עד שתניח תפילין. קשה לו מאוד. את הקפה הוא לא יכול לוותר על זה, ואת ארוחת בוקר, את הפרוסה שלו, הוא גם לא יכול לוותר על זה. תפילין, יחכה. אומרת לנו התורה, אתה צריך לעשות את המצווה באותה רמה של הגשמיות שלך.
כמו שאתה צריך גשמיות ואתה לא מסוגל לוותר, לא מסוגל לחכות עם זה. אתה לא יכול לא לאכול, אתה לא יכול לא לשתות, אתה לא יכול בלי להמשיך בעולם הזה להתקיים את הקיום הבסיסי, החיוני, אתה לא יכול בלי זה. ככה שתרגיש עם קיום מצוות, ככה שתרגיש עם לימוד תורה, ככה שתרגיש עם הנחת תפילין בבוקר, או ככה שתרגיש עם תפילה של שחרית, או עם מניין, או עם שיעור תורה, עם כל דבר, שתרגיש את זה כמו בגשמיות שלך. זה הרעיון של רבי שמעון בר יוחאי, שהגשמיות שלו התאימה לרוחניות, היא השלימה את הרוחניות. וזה הסוד הגדול של הפרשה שלנו שנקראת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו, חוקותיי זה מלשון חוקים, חוק. מה הרעיון של חוק? אם בדרכיי תלכו, אם במצוותיי תלכו, אם במסורתי תלכו. למה בחוקותיי? הקדוש ברוך הוא מבקש שאת המצוות אנחנו נעשה כמו חוק, שאנחנו נחקוק את זה בגוף שלנו, כמו המצווה באמת שאמרנו קודם בברית מילה, שהיא חקוקה בגוף הגשמי, ככה התורה והמצוות יהיו חקוקים אצלנו, שלא נוכל בלי זה. ושנזכה בעזרת השם לביאת משיח צדקנו. אם הגענו לבינה מלאכותית והגענו לכל מיני טכנולוגיות אחרות, אין שום ספק, זה מהסימנים המובהקים ביותר, שהנה משיח הולך להגיע, ואנחנו נתראה עם הרשב"י, עם כל הצדיקים, בקרוב ממש, ביחד עם מלך המשיח בבית המקדש, וכמובן עם רבי יצחק בן זוהרה, שאנחנו נתראה איתו עם כל הקיצו ורננו שוכני האפר, והוא בתוכם בקרוב ממש, אמן ואמן.